יש לי פה חוברת של 25 עמודים, ואני הייתי רוצה, אני לא שבע רצון לגמרי מהרקע של כל דף, הרקע הלבן. הייתי רוצה קצת משהו יותר שיקי. אז בואו תראו, כשאני הולך לכלים, וכאן בפרק של עמודים, יש לי למטה עריכת עיצוב עמוד. ובואו ניקח את האפשרות שנקראת רקע. די דומה לאפשרויות אחרות שיש כאן בנושא הזה, ואני מוסיף רקע. אז הרקע עצמו, כרגע אנחנו בעמוד הראשון, נתחיל באפשרות של צבע. יש לכם כאן סדרה של צבעים, וכל נושא שאני בוחר, מיד אני רואה איך זה משתלב כאן בעבודה עצמה. עכשיו, זה יכול להיות צהוב מצד אחד, אבל לא יכול להיות כל כך דומיננטי, אז תורידו קצת האטימות. הנה כאן, ככה קצת אני נותן לעצמי צבע יותר עדין. צבעים נוספים, אתם יכולים לקחת מכאן, צבע אחר, ובתוך הסקאלה שבטח כבר הכרתם אותה מכל מיני תוכנות אחרות, אני יכול לבחור איזה צבע, את העוצמות של הצבע, כאן אני רואה לקראת מה זה הולך לעשות. אם הצבע הזה מוצא חן בעיניי ואני עוד מתלבט, אני יכול להוסיף לה ערכות המותאמות אישית כאן. ואם אני מתלבט קצת יותר חזק, עוד פעם, ועוד יותר חזק, עוד פעם, וככה אני הגדרתי כאן למשל איזה ארבעה צבעים. נהדר, אני רוצה כרגע לבחור את הצבע הזה, הרך ביותר ביניהם, ואני נותן אישור. לא רואים אותו, אז אני קצת מוסיף כאן בעוצמות, והנה כאן אני יכול לשחק עם האפשרות. אפשרות נוספת, זה אנחנו יכולים לבחור תמונה. אז קודם כל תעבירו את הנקודה לאפשרות של קובץ, כאן, ואיזה תמונה אתם רוצים לבחור. נלך למילה בחירה, ויש לנו כאן את הדף. אז אם הלכתי לפרויקטים בפוטושופ, בואו ניקח את התיקייה של פרויקטים בפוטושופ, יש שם כמה תמונות, וניקח למשל את התמונה הזאת. אני מראש כבר אומר, ממליץ לכם באמת להסתכל בדיסק של פרויקטים בפוטושופ, על כל מיני רעיונות, איך עושים כל מיני עבודות על בסיס פרויקטים עצמם. אני שם לב שזה נכנס לו בדיוק בעין. אני יכול טיפה לסובב את התמונה, ואז התמונה באה בצורה שכזאת. אפשר כמובן לקבוע את האטימות של התמונה, אפשר גם לשנות את היחס. אני יכול לעשות אותה למשל יחסית לעמוד 50%. אז תהיה בהתאם יותר קטנה. עכשיו, וזה המשחק. איזה עמודים אתם רוצים, אני עובר על עמודים לראות איך זה משפיע, אם זה נראה סביר, וכן הלאה. אז זה האפשרות שלנו כאן לעשות הוספת רקע, ושימו לב דבר יפה. אני הולך כאן לאפשרות מראה. אני לפני שאני ארד, אני אסביר רגע. נניח שאני מראה את זה לאנשים, את העבודה, PDF, מקרין זה על הקיר. אפשרויות מראה. האפשרות הזאת מאפשרת לי, האם אתה רוצה להציג בעת ההדפסה? כלומר, רואים את התמונה של האדם? כשאתה מדפיס, אתה רוצה להדפיס את זה? בוא תחשבו שהייתי עושה צבע. צבע רקע לכל הדף, לכל העבודה, וזה מדובר על 10, במקרה זה 25 דפים. אתה באמת רוצה להדפיס את כל הדפים האלה? אולי תיקח לך נייר צבעוני ותחסוך את הצבע הגדול ותוכל להדפיס. אז באמת בקטע כזה הייתי מוריד את זה. אפשרות אחרת, הפוכה. כתבת פה משהו שאתה רוצה להדפיס את זה, טיוטה למשל. אבל כשאתה מראה לקהל לקבל החלטות, להראות להם את ה-PDF, אתה יכול להגיד, אל תראה לי את הטיוטה. כולנו יודעים שזה טיוטה. אני אבל בהדפסה רוצה שיבדו שזה לא יודפס ויחשבו שזה סופי. אז הייתי עושה הפוך. בהדפסה, תכתוב את הטיוטה. או במקרה זה לא טיוטה, אבל תמונה מסוימת, או כל דבר שנחליט. זה לא סימן מים, אבל זה רעיון דומה. אותו דבר גם יש בסימן מים. בדיוק את אותו רעיון. אז אנחנו כאן אמרנו במקרה זה, תעשה את שניהם. דבר אחרון כאן, אפשרות טווח עמודים. על איזה עמודים אתה רוצה להכיל את זה? ואז אפשר לעשות כל מיני סימני מים שונים לעמודים שונים בקטע הזה. אוקיי, במקרה זה לכל העמודים, ותודה רבה, ואישור, אני מאשר פעם נוספת, והנה אכן קיבלנו את כל אותם רקעים, במקרה זה רקע של תמונה, על כל העבודה שלנו.